רוצים שאנשים יעשו ספורט, ואנחנו רוצים שאנשים יעשו את זה ספורט נכון. דן אלתרמן כבר נגע בפסגה. ב-20 השנים שבהן הוא עוסק בטריאטלון, הוא הספיק עם אחיו התאום רן לקטוף בין היתר מקומות ראשון ושני בתחרות עולמית בפיליפינים, מקום 17 באליפות אירופה, כניסה לסגל האולימפי ועוד שלל תארים ומדליות. רק חלום אחד הוא לא הצליח להגשים. אולימפיאדה זה הייתה ועדיין נקודה מאוד כואבת. תשמע, אנחנו היום, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה, אני רוצה ליהנות ממנו. טריאתלון זה בעצם ענף ספורט מאוד מאוד תובעני, מביא אותך למקסימום שרק אפשר, אתה מותח את קצה גבול היכולת, ואתה נראה לי בן אדם נורמלי בסך הכל. קודם כל, אני נורמלי, אני חושב שכל האחרים הם לא נורמליים. אחרי שנים שבהן נדד מתחרות לתחרות, תמיד צמוד לאחיו, הם לפתע התפצלו. הוא הלך בעקבות האהבה, עזב את מרכז הארץ ועבר להתגורר סמוך לגבול לבנון. לפני כשנה פתח כאן מרכז לאימון ספורטאים, בדגש על ענפי הטריאטלון, אופניים, ריצה ושחייה. תרכז בטכניקה, תוודא שאתה עושה את התנועה נכון. לאורך כל הקריירה שלנו לא היה אף אחד שידריך אותנו, אף אחד שבאמת ילווה אותנו, כי אנחנו היינו די חלוצים. כל ההישגים שהשגנו זה באמת אנחנו השגנו אותם, כמו שאומרים, בדם, ואנחנו עשינו את כל הטעויות שכתובות בספר והוספנו עוד חלק משלנו. היום אנחנו מגיעים עם נקודה כזאת שאם באמת אנחנו לא נדע, אם אנחנו, אולי הטעות הכי גדולה בקריירה שלנו תהיה שאם אנחנו נדע להעביר את הידע שלנו הלאה, לא משנה איזה הישג עשינו לא עשינו, אם הספורטאים החדשים יעברו את אותה דרך שלנו, אז אנחנו נכשלנו מבחינה מקצועית, מבחינה הישגית, מכל הבחינות. כשמעבר לזכוכית נשקף החרמון, רוכבים כאן בסימולטור חדשני ברחבי הגלובוס. פה אני בפריז, מתאים קצת. רואה עולם דרך המצלמה. זהו, רכיבה קשה, זה ממחיש את הרכיבה בתכלס. כמו במציאות, רק במצלמת וידאו. רק חסר לך הריח של הבגטים והקרואסונים כשאתה חוצה פה את פריז. יותר טוב שאין, ככה אני פחות מתגרה. יש לך פה מרחבים, אתה יכול לצאת החוצה, למה צריך את המקום הסגור? יש לאימון הזה באינדור פלוס מאוד מאוד גדול. שיש לנו את דני שזה ליווי צמוד. שהוא בונה לנו גם תוכנית. לפי היכולות שלנו. תנסה לחשוב על מנח של פלא גוף עליון שהוא משוחרר, לא להשתולל. לאחר שחצה בריצה וברכיבה הרים וגבעות ושחה באוקיינוסים, נראה כי עולם העסקים כבר קטן עליו. זה מביא אותך לקצה, זה מביא אותך למקומות שבן אדם רגיל או בן אדם לא רגיל לא יגיע אליהם אף פעם. עובדה שזה לימד אותי על עצמי הרבה דברים שלא הייתי מגיע אליהם בדרך אחרת. אני רואה איך אני מתמודד היום. גם בתחום העסקים, גם בתחום המשפחה, שאני מרשה לעצמי להגיע לקצה ועוד יותר.